عملتها نص السبير شتخيل لخت مدعوت لأنشين علاقة مدعوت להסביר להם שאסור לכם לתרחץ כאן, זה גם חשוב, זה יהיה, אם אנחנו נבסס את זה טוב, קודם כל נקבל תמיכה מהרבה, כמו שאמר, יש לך את המשרדים הממשלתיים, תמיכו בזה באהבה, וגם עמותות מהחברה האזרחית שיכולים להגיד, יש כאלה שאהבו את הרעיון שדיברנו עליו לפני ואמרו, יכולים לתמוך. יכולים בעזרתם לעשות קמפיין, מה שנקרא ציבורי, מודעות, שאנשים יתגייסו, מי שרוצה כן להירתם, להיות חבר ב... זה משהו כאילו אנושי במדרגה ראשונה, שלדעתי אנחנו נותן מענה לכולם כמובן. זה לכל האזרחים, לכל התושבים, בלי הבדל ובלי כלום. כן? וזה יכול גם להתחבר, אולי גופי ההצלה הרשמיים, הממלכתיים, יכולים להגיד אחרי זה תשמעו, אנחנו נעזר, נתמוך אחד בשני. פעם אם זה יכניסו את המוקד בתוך ה... שיש שם כאילו גם שיתופי פעולה. יש לי שאלה, מישהו יודע אם התפילות שלנו בים סוער או גם בים רגוע? מה זה? המחקר הזה שהוא דיבר עליו, כן. גם בים רגוע? בים רגוע, לפעמים הם נכנס לזרם, ואז הוא פוחד. זה קורה גם, כן. רוב מצבי תנועות היו, רוב יחרוש מוכרז, לא בשעות של השעות הלבינות, כן. או יחרבים של המוכרזים שמתחילים. אבל השאלה אם זה קורה בים סוער או לא, או לא. כן, גם. גם. רוב המקרים כמעט בים סוער. אבל הם גם לא צריכים ים סוער בשביל לדבר ולמות. מספיק מטר וחצי. הם תבואו גם במטר וחצי. הבעיה, כולם יורדים פה לאיזה חוף שאין בו תחנת הצלה. כן. ולמה כולם באים לשם? נהגי המוניות שבאים מהמינוגוסים האלה, אין להם מקומות הרבה לחנות ביפו. יש שם פינה שאפשר לחנות בלי שלם כסף, בלי קנסות. אז הם עומדים שם, אנשים יורדים ממש 2 מטר לחוף, אין תחנת הצלה. הבעיה שם אצלם שיש חוסר אכיפה גם. אנשים רואים שיש אנשים שיורדים במקום, שעשו נסיבות רואות. מדבר על המערבים, כן, על המערבים. כולל פקחים, כולל שוטרים. רואים בעיניים שלהם, אף אחד לא מונע את זה. לעשות על האש במקום אסור. אבל זה לא הבעיה, זה היה לפי החוק. החוק לא אסור על מישהו. זה אחריות אישית. אומר לך, נכנסת, יש שלט, אסור לך. כן, זה עד שלב מסוים. זה לא מוסרי. אם האחריות האישית משפברת, להיאבד בני אדם. עובר את הגבול. זה צריך להיות אחריות גם לך. לגופים הממשלתיים. היוזמה שלנו לא תהיה גם הצלת חיים. לא תהיה עקיפה. אני מסתכל קצת קדימה. אנחנו התחלנו את הגנה של נעה. הצלת חיים, לא, אני חושב גם פתיר. אם אנחנו נתבסס טוב, אני אומר שבכל נושא בעולם, כל נושא בעולם שאתה לא אוכף אותו, יש פה בלגן. זה לא קשור לתביעות ולמים. זה אחד המטרות שלנו. כן, אתה צריך לאכוף. אנשים רוצים אכיפה, לא עזוב, בכל נושא. לא רק בים. כל נושא צריך אכיפה. נכון, היום תיכנס לערים שיש בהם אכיפות כמו תל אביב. אנשים יחפשו חניה שעתיים. תבוא לבאקה אל גרבייה, שפחות יש לך אכיפה, אין לו מה לעשות חיים כולה. אותו בן אדם אני מדבר. המטרה הזו... נלך למושבים. שאחורינו, מור, שדה יצחק. פחות אכיפה, אין לו מה לעצור באמצע הכביש ולמדעות. כי אין אכיפה. הנושא הזה חשוב, אפשר לשים אותו במטרות פה הראשוניות? אפשר, למה? 20 מטר. עושה את זה. לא חשוב. אנחנו יכולים לקדם...